טוב, אז מה קורה חברים? כאן פיירפוקס בסרטון חדש. סרטון של היום יש פה צופה, וכן. והוא הביא לי משהו לחלוקה, כי הוא צופה גבר רצח באמת. אוקיי חברים, בינתיים הוא הלך להכניס עוד משתמש, אז בואו נחכה לו בינתיים. תסתכלו אחי, הוא יצא גבר רצח. הוא אוהב פשוט את שתי אלו לחלוקה. אני בקרוב כנראה יעשה לכם לייבים כאילו, ויחלק לכם את זה, יעשה לכם הגרלות וזה. איזה דברים הוא הכין לנו פה. וואלה, דברים טובים. אוקיי חברים, הוא מביא לנו פה דברים מאוד טובים. וואי אחי, איזה צופה גבר באמת. חברים, פה בינתיים נראה מה יש לו פה במשתמש. אוקיי, השארתי. דול עם טאקו. נחמד. אחלה בייס לחלוקה, זה בייס טוב. בקיצור, כל מי שרוצה להיות בחלוקה הזאת, בסוף אני אראה לכם את כל מה שהוא הביא לי, שירשום בתגובות וייכנס ללייב אם אני אעשה. אלא אם הוא לוקח לי הכל עכשיו, או שזה פשוט יהיה בייס חלוקה, לא יודע. אוקיי. נשים את שתי אלו פה. יש, אחי, איזה גבר אתה.
אוקיי, חברים, כל מי שרוצה להשתתף בחלוקה הזאתי, שירשם לערוץ, ייתן לייק לסרטון הזה. וואלה אחי, איזה צופה גבר. אוקיי, הוא הלך. טוב חברים, אז זה מה שאני הולך לעשות לכם עליו חלוקה לגוארצ'ה 8.7 מיליון. קורן סעור 250,000, שזה קצת נדיר כי זה מהפינייתה. לוס טיפי טאקוס של 2.3 וקטטיטו טקוטו שבריינבו עם הבף של דול של 2.2. טוב, אז כן חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום. יאללה ביי.